ממש, ממש מעבר לגדר שלי, שיש מחבלים. וואו. מרימה עיניים לבורא עולם ואומרת, בורא עולם, אני מבטיחה לך דבר אחד. אני מבטיחה לך שאני שומרת את כל השבתות שלי עד יום מותי. ויהי אמא. בורא עולם, אני שומרת את כל השבתות שלי. וואי, וואי. לשמור עליי ועל הילדים שלי. כי אני עכשיו בסכנה. אני לא, זה לא הסוף שלי. אני לא סיימתי את התיקון. אני מבקשת בורא עולם. אני ממש ראיתי את הסוף. זה פשוט מחזיר אותי אחורה. וברגע שלקחתי את השבת, נו. הם פסחו מעל הבית שלי. די! הם פשוט נעלמו.